ראינו בסרטון הקודם שבכוס חד פעמית מקרטון, אבל הציפוי הוא פלסטיק, יש נדידה של חלקיקי מיקרו-פלסטיק אל תוך המשקה הקפה או התה. אבל מה לגבי אספרסו? בכוס אה, זכוכית או בספל? גם במכונת אספרסו מים רותחים בלחץ גבוה עוברים דרך הקפסולה של הקפה. הקפסולה של הקפה עשויה מציפוי פלסטיק. התברר במחקרים שיש נדידה גם מהקפסולה תוך כדי מעבר למים הרותחים שגורמים לזליגה מוגברת של חגגי פלסטיק אל תוך הקפה, אל תוך האספרסו שלנו. אותם חגגי פלסטיק נמצאו במחקרים כבעלי השפעה אסטרוגנית, כבעלי השפעה של שיבוש הורמונלי, הפרעה למערכת ההורמונלית שלנו. חשוב לציין שהמחקרים מראים שאומנם יש זליגה, אבל לטענתם לפחות, גם בצריכה של שלוש כוסות אספרסו ביום, עדיין הכמות שאדם מקבל של חגגי מיקרו היא מתחת לסף הסבילות שעלול לגרום לנזקים. אבל חשוב לומר, מחקרים על בעלי חיים הראו שגם ברמה מתחת לסף הסבילות יש נזקים ופגיעה בפוריות. הסף הסבילות הוא סף שיש לפקפק בוודאות שלו עד כמה הוא באמת בטוח. הנמצאתי אליכם, כדאי להמיט גם בקפה ממכונות קפה, גם מתיות וגם מכונות קפה מקצועיות, כי מעבר המים הרותחים דרך הקפסולה גורם לזליגה של קרקרי פלסטיק אל תוך הקפה עצמו. מה לגבי קפה שחור? עוד לא בדקו. קפה שחור על פניו נראה אולי יותר בטוח אם שותים אותו בכוס זכוכית או בשכל. עד כאן להיום, תהיו בריאים.